השיקר הרבני, אוי זוג תמירה ידר, אני מנדגור ניתונה לידי גייר, איך בטח לא, כובנור, עד לזלי, גטין כנו נוחה כוי זלי, יש לי נוחה כוי דבלות, גטרון, Arges mai zures is mir gelunke un zuaich gekume hoy menchen alle tut kein avle hart mir ois un helft mir ois leid bila Musikena Hayatel mench עכשיו לפינה של חוקר המוסיקה דודי פטימר, שמזכיר לנו שאתמול, יום שלישי, מלאו 7 שנים למותו של אחד מחלוצי הזמר המזרחי בישראל, ג'ו אמר. שלום דודי. שלום איתן, ערב טוב. ערב טוב. היה מגניב לשמוע את ג'ו אמר ביידיש קודם כל, כי זאת, אתה יודע, זה לא השפה שלו. למרות שלדעתי ג'ו אמר הוא היה פורץ דרך, כי הוא היה מאלה שהביאו את השירה הישראלית האמיתית אל המיינסטרים. הוא לא ניסה להתמתק כזמר מזרחי, אפילו שהוא שר גם במרוקאית, גם בערבית, אבל הוא גם שר שירי ארץ ישראל בעברית, וגם הנה, כמו ששמענו ביידיש. הוא ניסה להראות שמוזיקה זה אותו דבר בכל שפה, נוגעת לכולם, ולא משנה באיזו שפה הוא ישיר. הלו? אני איתך, אנחנו מקשיבים לך, בהחלט. אז מה ששמענו זה הקלטה משנות ה-70 דווקא, של ג'ו אמר בשר את שיר השיקור, שהיה אחד הלהיטים הראשונים שלו, בשנות ה-50, כל בית שמע את השיר הזה בזמנו. אתה יודע, בזמנו היו משמיעים מוזיקה דרך הרדיו, כמובן כמו היום, אבל כל השכונה הייתה שומעת, כי מכל מרפסת בקוע צלילים. ומה שנשמע בהמשך זה גרסה משנת 66, שזו גרסה נדירה, בדיוק 50 שנה חלפו, לפרח הלימון. גם שיר של ג'ו אמר וגם ביידיש. הוא תמיד ניסה להראות שהוא יכול להיות, לשלוט בכל שפה אופציונלית. הוא לא ניסה להיות, אתה יודע, נאמן לשורשים. בשפה שלו. כן. כן, כן, אתה יודע, זה גם נגע בי, השפה היידית, זו שפה שאני גדלתי עליה למשל, אבל, ואני גם מאוד מזדהה עם השפה שלו, כי אני הייתי נשוי הרבה מאוד שנים לעדה המרוקאית, אז כך שיש כאן הכל, אבל השאלה שמגרדת לי כאן זה מה השיר הבא שאנחנו עומדים לשמוע. כן, אז מה שדיברתי עליו זה שיר פרח הלימון, זה שיר שהיה להיט של ג'ו אמר בתחילת שנות ה-60, בעברית כמובן, וההקלטה הזו מתקליט דווקא שהוא הוציא בארצות הברית. בשנת 66, הרי היה תקופה שהוא נסע הרבה לארצות הברית, הוא כמעט ולא הופיע בארץ. כי אתה יודע, בארץ לא כל כך העריכו את המוזיקה שלו, בזמן אמת אני מתכוון. ויותר בארצות הברית הקהל אוהב יותר פולקלור ויותר עדות. אנחנו כבר שומעים את השיר ברקע, כן. כן, וזהו, זה אחד מהניסיונות שלו לדבר לקהל בארצות הברית, דווקא ביידיש. אז דודי פטימר, לזכרו של ג'ו אמר, תודה רבה לך וערב טוב. תודה לך, איתן. תודה רבה. אנחנו מזכירים לכם שהערב בשידור ישיר ממוזיאון תל אביב נעביר הופעה של יובל דיין.